שלום לכולם, בהדרכה הבאה נלמד כיצד לקשר את זמני האמת שפתחנו לחשבון האמיתי גם לדמו, כלומר מי שרכש כבר זמן אמת בחשבון האמיתי יכול לקבל את הזמן אמת גם בדמו, לא במקביל אמנם, אבל הוא רק צריך לסמן משהו מאוד קטן בדף ניהול החשבון שיאפשר צפייה בדמו גם בזמן אמת, עם נתונים בזמן אמת. אנחנו צריכים להיכנס לדף ניהול החשבון שנקרא Account Management או Client Portal. אנחנו עושים את זה באמצעות כניסה לאתר שלנו שכתובתו היא www.inter.il.com. כאן אנחנו נכנסים מצד שמאל למעלה לכניסה לחשבון, בוחרים במערכת ניהול חשבון. ייפתח לנו דף נוסף שבו נקיש את השם משתמש והסיסמה שלנו. כמו שתראו אותי עושה כעת. לחיצה לוגין. אני מקבל SMS בכניסה לחשבון הזה. אני ממתין ל-SMS. הקוד שקיבלתי הוא 357-988. קוד חד פעמי ב-SMS. אני לוחץ על לוגין. ואני אמור עכשיו לעבור לדף הבית של הקליינט פורטל. משם כל מה שעליי לעשות זה ללחוץ על השלוש פסים, שזה בעצם התפריט מצד שמאל למעלה, לבחור ב-Settings ואז ב-Count Settings, הוא יעביר אותי לדף הרצוי. בדף הזה עליי לגשת פה מצד ימין, איפה שכתוב Paper Trading Account, חשבון הדמו שלנו, זה המקום שבו גם יצרתם את חשבון הדמו למי שזוכר, לוחצים על גלגל השיניים, על Configure, גלגל השיניים שלידו, ובחלון הזה אנחנו רואים את השאלה, קודם כל אנחנו רואים את פרטי חשבון הדמו שיצרנו, מה היוזר שלו, מה מספר החשבון, את הסיסמה אתם אמורים לזכור כי אתם יצרתם, ויש לנו שאלה שאומרת Share Real-Time Market Data, כלומר האם אני רוצה לקשר את זמן האמת מהחשבון האמיתי גם לדמו, אנחנו צריכים לבחור ב-Yes ולבחור את היוזר של החשבון האמיתי שעליו פתחנו את זמן האמת. לרובכם יש רק יוזר אחד, יש כאלה שיש להם עוד יוזרים לצרכים כאלה ואחרים, אבל אתם צריכים לבחור ביוזר שבו שאיתו נרשמתם לקבל זמן אמת בחשבון האמיתי, לאחר מכן ללחוץ על Save וזה הכל. לחיצה אחת על סייב מסדרת לנו את העניינים. שימו לב, זה משהו שבדרך כלל לא נעשה באופן מאוד מיידי, אלא רק תוך בין חצי שעה לשעה. אתם תראו שהזמן אמת מופיע גם בדמו. אם עבר יותר מדי זמן ואתם רואים שזה עדיין לא עובד, תנסו לעשות את אותו התהליך שוב, יכול להיות שהשמירה לא הצליחה. אם עדיין זה משהו שלא עובד, צרו איתנו קשר ונשמח לעזור לכם. יום טוב לכולם, תודה רבה.